ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, תוכנית מיוחדת לכבוד חג השבועות. אתם יודעים, לא תוכניות ריאליטי, לא קשקושים, לא כאלה שלא יודעים כל כך היכן הם חיים. אנחנו כאן מתכנסים יחד עם רבים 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 בעם ישראל לקראת חג השבועות, חג התורה. התורה שבלעדיה, אפשר לומר, לא הייתם מדברים לא על פוליטיקה, לא על אקטואליה, העם הזה לא היה קיים. אני לא בכלל לא מדבר על ריבונות, נושא שנעסוק בו עוד מעט עם בועז העצני, ונשמע גם דברים שונים ואחרים ממה שמציירים לנו, מנסים לצייר לנו, עוד כל מיני דברים, אבל גם הריבונות, אתם יודעים, מובטחת. הסיפור הזה קיבלנו באמצעות התורה. כל זה אנחנו נעסוק כאן בתוכנית המיוחדת הזאת. נתכנס כולנו לכבודה של תורה. הנושא הזה, הדבר החשוב הזה שמלווה אותנו כל החיים. כל החיים מלווה וימשיך ללוות אותנו. הרב אבישייש, ערב טוב. ערב טוב. ברוכים הבאים לאולפננו החדש, ירושלים. עיר הקודש. זה מתאים בחג התורה. פעם קודמת נפגשנו בתל אביב, מתאים להיות בירושלים. עיר הבירה, משיב נפש לעלות לפה, אין ספק. לחלוטין. הרב אריה דרור, חג שמח. חג שמח. לקראת החג, אנחנו נעסוק גם בנושאים המעניינים של החג, כל ההתכנסות הזאת לקראת חג התורה. מיכאל מימון. ערב טוב. ערב מצוין. אתה עם הפן ההיסטורי קצת, הדברים שאפשר לחבר. ירושלים, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו. אנחנו כבר רואים בגדולה, בגדולתה, העיר הכי גדולה בארץ, והיא מתפשטת ומתפשטת. אבל עדיין בג"ץ קובע לך אם יהיה פה ריקוד גלים או לא. צריך גם לשים את הדברים על השולחן, אז לכן אנחנו כאן נאבקים בנושא הזה. אנחנו רוצים לפני הכל לפנות לכותל המערבי, שם נמצא ליל ביטון רוזן איתנו. עוד מעט תהיה איתנו. בכותל, אתם יודעים, עם ישראל, אם אני לוקח את עד לפני שאת התקופה של לפני הקורונה, ועכשיו, הרב אבישי, ועכשיו לאט לאט מתחילים לחזור קצת לשגרה, ומתחילים להתכנס, אבל משמעות החג הזה, משמעות חג השבועות. תראה, זאת שאלה שאני לא חושב שאפילו שעה יכולה להכיל את התשובה, אבל שאנחנו מנסים לומר לעצמנו מה זה... מה זה חג שבועות? זה פשוט חג התורה. כמו שאתה אמרת, זה עם ישראל לפשטותו מתחבר לתורה. ישנו דבר מאוד מעניין שהרב קוק טבע בלשונו הזהב. הרב קוק אמר שיש הבדל בין עצמיות הרצון לחופש הרצון. כלומר, אדם שואף, אדם רוצה. אין אדם בעולם שלא רוצה משהו. כל אחד יש רצונות יותר גבוהים, רוחניים. יש אדם שיש לו רצונות פשוטים. אבל חופש הרצון זה כבר... ניתן לאדם. מעלה אחרת. ואת זה הוא מסביר על כך שמצד אחד כתוב והתעצבו בתחתית ההר, מלמד שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית. מצד שני כתוב נעשה ונשמע, אז איך זה מסתדר? שמים הר סיני על עם ישראל, אם אתם מקבלים את התורה מצוין, אם לא, שם תעקבו אתכם. מצד שני, עם ישראל אומר נעשה ונשמע, מוכנים הכל. אז הוא מסביר שעצם הרצון זה הר כגיגית. כלומר, החיבור שלנו לתורה, הוא לא, אין על זה דיון בכלל. כל יהודי מחובר לתורה. אבל מה בתורה? זה כבר ניתן למה שנקרא לשאלה ולדיון. כל אחד יש לו את החיבור שלו לתורה. אפשר לראות את עמך ישראל, דיברת על הכותל בתפשין כבזיין, אתה תגיד אחר כך, הגיעו יהודים, אני חושב 200 אלף יהודים הגיעו לכותל המערבי ששוחרר. חג שבועות. כן, בטח, כי אנשים מחוברים, זה באופן טבעי. מחוברים לתורה, מחוברים לקדושה, מחוברים לירושלים. כן, הדרה לב טוב כותבת לנו, ערב טוב וחג שמח לאולפן הפתוח, שום ריאליטי לא יחליף אתכם. מה זאת אומרת? הריאליטי זה זה. זה הריאליטי. הרב דרור אריה, משמעות החג המיוחד הזה, שרבים חוגגים ויש גם רבים שאולי לא מתכנסים בעם, אבל הם בתוך העניין הזה. יש משמעויות כל מיני, אחד זה חג המים בשבילו, אבל יש מקורות לכל דבר. המשמעות הכללית של החג. זה באמת מאוד מעניין כשאנחנו חוגגים את חג מתן תורה במדינת ישראל. זה לא חג מתן תורה בגלות, ויש לזה משמעות מאוד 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 רלוונטית לחיינו. קבלת התורה, אומרת התורה בשעת המעמד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לכם תורה כדי שאתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כלומר, אנחנו צריכים להקים מדינה שיש בה רוח של תורה. כשאנחנו בונים את הבית הלאומי שלנו, אנחנו עולים אל ההר, קבלת התורה היא על הר סיני, לעלות לגובה של הזהות היהודית שלנו.
יש הגאון מווילנה, כשהוא מדבר לעליית הגרא ההיסטורית לתלמידים שלו, הוא אומר להם, את הפסוק, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. אז הוא מסביר שהבית, הבית הלאומי שלנו, צריך לבנות אותו ברוח השם. ואנחנו עכשיו נמצאים במאבק מאוד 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 חריף, השיא היה השבוע, מה הריבונות הרוחנית? מי הוא זה שנותן את הצוויון בחברה הישראלית? איזה רוח? האם אנחנו תלמידים קטנים של מה שנקרא עמי אירופה, ומקימים בית משפט שפועל על פי כל מיני תפיסות עולם שהן גמדיות ביחס לנצח, או האם מה שהביא אותנו לכאן, החלום הגדול של ואתם טיולים ממלכת כהנים וגוי קדוש, יהודי תמיד בכל מקום שהוא היה, הוא אמר לשנה הבאה בירושלים הבנויה, לא סתם באנו פה לירושלים, והלב פועם בירושלים, כשאתה מגיע לירושלים, כי אנחנו פה באנו להקים מדינה שהיא מוציאה לפועל זהות אחרת, תרבות אחרת, יש לנו תרבות נצחית. והשבוע, ההתנגשות הזאת, מי בעצם נותן את הטון? האם רוח העם, העם הוא בריא, העם רוצה את המסורת, העם רוצה את הריבונות של התנ"ך, את המוסר הפשוט, האם אנחנו מדינה יהודית, או האם אנחנו נשלטים על ידי מיעוט אליטיסטי, שהוא מאוד מאוד נאור כביכול, והוא זה שמעצב לנו, הוא מנסה לעצב לנו את ההר מחדש, או הייתי אומר בצורה חריפה יותר, לנתק אותנו מהר סיני. וכמו שאמר הרב אבי, זה לא ילך כי זה בטבע שלנו. זה מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, זה דלק. כשאתה מנסה לחבות, כאשר יענונו, כן, כן? כשאתה מנסה לחבות את הטבע, אז הוא מתפרץ. ואנחנו רואים שהציבור, החברה הישראלית, היא לאט לאט באה ומתפקחת מכל מקסמי השווא של מערכת המשפט, ויש שופטים בירושלים. זה לא כל כך בטוח, ואנחנו צריכים ללכת בדרך של השמאל, להטיל ספק בהטלת הספק שלהם. הם מטילים ספק בכל דבר. זהות יהודית, מי אמר? ריבונות, מי אמר? משפט, זה הכל יחסי, כל אחד קובע, כל אחד והאמת שלו, כל אחד והמשפחה שלו, כל אחד והחינוך שלו. ובחג מתן תורה, אנחנו אומרים, כל זה, איך אומרים, זו עננה חולפת. אנחנו ניצבים ביחד, ויחן שם ישראל, כאיש אחד בלב אחד, ואני אומר עוד דבר מאוד חשוב, מה שבאמת מאחד אותנו, תמיד בפייק ניוז, אחד מהניסיונות שמנסים להכתיב פה לחברה הישראלית, זה שהתורה מפלגת, והזהות היהודית מפלגת. ואם אתה רוצה לחיות את היהדות שלך, אז זה גורם למלחמת אחים. ממש לא. יש בכל התנ"ך מקום אחד שבו אנחנו כעם עומדים ביחד. פעם אחת, כאיש אחד בלב אחד, אין מריבות, אין מחלוקות. איפה? נגד ההר. כשיש אידיאל גדול ונצחי, העם שלנו הוא עם הנצח. כשיש משהו גדול, זה מה שמחבר את כולנו באמת. כן, ניצבים, ניצבים כולנו, וגם הלל ביטון רוזן ניצב בכותל המערבי. הלל, איתנו עכשיו. או. כן, כן, בועז. אז תשמע, הלל, בכל שנה בתקופה הזאת, שהיא לא שנת קורונה, פעם ב... אנחנו רואים, לא היינו רואים מאחוריך כמעט את אבני הכותל, אלא המון אנשים, ציבור רחב, אבל גם היום אתה נמצא שם במהלך היום, ואתה פוגש אנשים מכל הארץ שבאים לכותל המערבי, באים כל יום, אבל בוודאי גם לקראת שבועות. כן, באמת נגעת בנקודה הנכונה, בועז, באמת בימים כתיקונם, מדי שנה, בטח בשלושת הרגלים, הרחבה מאחריי, בימים שסמוכים לערב החג, מלאים עד אפס מקום, ובאמת טובי בנינו באים וגודשים ומתפללים וסופגים את רוח הקודש, ואיתנו באמת נמצאים כאן, אם דיברנו על מלח הארץ, באמת שלושה בחורים חמודים שהגיעו לכותל. ערב טוב, אברהם, מה שלומך? ברוך השם, מה נשמע? בואו, ספרו לנו קצת, חברים, מה מביא אתכם לפה יום שלישי בערב, בקור הירושלמי, חולצות קצרות? התגעגעתם? ודאי, עוד מעט שבועות רוצים ככה לבקר, להגיע למקום הקדוש הזה, לראות קצת, להפנים קצת קדושה, את כל הזה, לא היינו פה גם הרבה חודשים, רוצים קצת לחוות פה את האווירה ככה שלפני שבועות, לפני חג מתן תורה, מה? אליהו, אתה תגיע לכאן גם בערב החג להתפלל, זכית בהגרלה של כניסה לכותל? אני הגעתי היום, ובזאת השם מחר אני אסע לישיבה ואחזק בישיבה. אני מאוד מתרגש להיות בכותל, וזה הרבה זמן לא הייתי פה, וזה באמת
אווירה טובה, וזה מחמם את הלב. אברהם, מה המשמעות של הכותל בשבילך? מה הוא עבורך? עם ישראל, חיבור כל עם ישראל, קדושה, אני רואה את זה, אני סופג אווירה של כל עם ישראל, כל החיבור, וגם קדושה, אני סופג המון קדושה, זה החיבור שלי. תודה רבה לכם ששוחחתם איתנו, ובועז, דקה יפה שאנחנו ככה מחזירים את השידור אליך, אנחנו רק נספר לך כמובן, שלפני מספר ימים התקיימה כאן הגרלה בעצם, מי יהיו 2,400 האנשים שיגיעו במקום העשרות וכמעט 100,000 איש שמגיעים לכאן בערב החג ובתפילה המיוחדת בבוקר לאחר מכן. זה משהו ככה שהחליטו עליו גם במשרד הבריאות וגם בקרן למורשת הכותל. אנחנו נמשיך ונהיה איתכם גם בהמשך התוכנית. כאן מהמקום המיוחד הזה שאני חייב פשוט להגיד ברמה האישית, שעתיים אני כאן ואני מרגיש הרבה יותר רגוע, שלב ומחובר. לשם יתברך, ברוך השם. וגם פרוטקציה, אתה בלי הגרלה, צריך לומר, אתה רואה? יש פעמים יתרונות בערוץ 20. כן. עלל ביטון רוזן, תודה רבה מהכותל המערבי, נהיה גם בהמשך. קצת הזוי שבימים כתיקונם היינו אומרים הגרלה לכותל. היה נשמע כאילו... גורל הגרל. הגענו ממקום אחר. אולי, לא יודע, יש מקום אחד שבטוח לא צריך לעשות לו הגרלות. זה להבדיל, אני באמת אומר את זה, אני חייב לומר את זה רגע לפני ההפסקה. הרחבה הזאת שנתנו לרפורמים, לא צריך שום הגרלות, אף אחד לא בא במלל. שם, עם הגרלות, בלי הגרלות. פשוט לקחו מקום של כולם והחליטו לסגור אותו בשביל כלום. אבל בסדר, אנחנו בחג עכשיו, לא נעסוק בדברים הזויים האלה. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו שבועות, כמו שאמר איציק. מי זה היה שם, איציק? איזה נוער מדהים יש... צעירים מדהימים שבאים, לא מתעסקים בשטויות עכשיו, בוא נשחק כדורגל, בוא נשחק כדורסל, לא. יש את הרוחניות, הדברים האלה, באמת, כמו שאמר הלל ביטון רוזן, הלל ביטון רוזן לא חובש כיפה, אני לא חובש כיפה, אבל בוא נספר לכם משהו ככה, אמיתי, שאל אותי, אתה נשאר היום בירושלים לישון או שאתה נוסע הביתה? אמרתי, לא, אני נוסע הביתה, אמרתי, חבל, היינו קופצים קצת לכותל, מסתובבים, נשמה, זה בא... בכל יהודי יש את הניצוץ הזה, לנו יש הרבה יותר מניצוץ, אבל אני אומר בכל, זה בסוף נדלק, זה לא יעזור. וכמה פעמים גררת אותי לכותל? ולקחתי גם אותך איזה... בנץ, תפילת נץ, התפללתי בכותל. אתה לפחות ישנת טוב בלילה, אני לא, אבל זה סיפור אחר. מיכאל מימון, ברגלים הייתה הבטחה אסטרטגית מהקדוש ברוך הוא, אנשים לא יודעים שאנחנו נהיה מוגנים כאן. חג שבועות הוא אחד משלושת הרגלים. שלושה רגלים שבהם עם ישראל נקרא לעלות לרגל, לראות בפני הקדוש ברוך הוא. ויש הבטחה מעניינת, ואגב קשורה בדיוק לנושא של הריבונות שאנחנו מדברים עליה, את אומרת, תהיה את כן, הבטחה, כן, בדיוק, הוא כותב, הוא אומר ככה, בשמות למדלת, פסוק 24, כי אוריש גויים מפניך, והרחבתי את גבוליך. קודם כל יש הבטחה, את גבוליך אני ארחיב, לא יעזור כל התרגילים וכל המשחקים, גם אם יש... עיכובים, וגם אם יש הפסקות, וגם יש... אנחנו רק מתקדמים עם הגבול. מ-48 גדלנו ל-67, מ-47 ל-48, מ-48 ל-67, אז היו בדרך כל מיני מאמורות ומכשולים, עכשיו יש לנו כאילו איזה ריבונות רק על חלק מהשטח, לא יעזור כלום. בסוף, והרחבתי את גבוליך, זה הבטחה מהקדוש ברוך הוא. אבל יש פה עוד הבטחה אסטרטגית, ביטחונית. אומר הקדוש ברוך הוא בתורה, ולא יחמוד איש את ארצך, בעלותך לראות את פני השם אלוקיך שלוש פעמים בשנה. הוא אומר, ביום כיפור פתחו נגדנו במלחמה. בראש השנה, תשס"א, אנשים לא זוכרים, מלחמת אל-אקסה שפתח נגדנו הצורר, ערפאת, ובאותו יום פתחו בפרעות, ב-30 באוקטובר, משום מה מציגים את זה כשני רואים שלא קשורים, הם נפתחו באותו יום, זה היה יום ראש השנה. המצרים פתחו עלינו במלחמה בכיפור, הערבי ארץ ישראל יחד עם הערבים מהמשולש ומהגליל בראש השנה. אבל יש שלושה ימים בשנה שיש הבטחה אסטרטגית, לא יחמוד איש את ארצך. למה? כל העם עולה לירושלים, לבית המקדש, אז הארץ כביכול ריקה. לא יעזור. אויב לא יוכל לנצל את הזמן הזה ולהיכנס לארץ. זה הבטחה מפורשת בתורה, ואנחנו רואים שהיא מתקיימת. כשאנחנו עולים לרגל, אף פעם לא הייתה מלחמה בעלייה לרגל. ביום כיפור הייתה, בראש שנה הייתה,
למועדים אחרים הייתה בראש, בשלושת הרגלים לא תהיה לעולם מלחמה. מדהים. יש לזה משמעות עמוקה, אם מתחברים גם למה שאמר הלל. חור הכותל זה המקום הכי ישן, והכי מתויר בארץ, 10 מיליון אנשים מגיעים לכותל, זה המקום שאתה מגיע אליו, ואתה מרגיש הכי חדש. אתה עובר תהליך, זאת המשמעות של עלייה לרגל, אתה מעלה את כל האישיות שלך לנקודה הכי פנימית. ואז ממילא הארץ לא ריקה, כי מה שנותן את הריבונות, מה שנותן את המורה, זה קודם כל התודעה. אם לך ברור שזה המקום שלך, שזאת הארץ שלך, שזה הבית שלך, אז האויב הוא מזהה את זה. האויב הוא מסתכל עליך ואומר, יש ודאות או אין ודאות? מה נותן את הוודאות? כשאתה עולה לירושלים, ואתה נוגע במהות, אתה נוגע ברוח, ואתה אומר, זה הבית שלי לא בגלל ביטחון, גם ביטחון, לא בגלל כלכלה, גם כלכלה, אבל חזרנו פה הביתה, כי זה בית השם, כי זה הבית היהודי שלנו, זה הבית שלנו, אין לנו בית אחר, ואף אחד לא יזיז אותנו. כשאתה עולה לרגל אל המקום הזה, ואתה בונה את התודעה, וזה הקרב היום בחברה הישראלית לדעתי. היום הקרב, אין לנו, אנחנו היום מדינה חזקה מאוד. הקרב הוא לקחת אותנו ולהפוך אותנו להיות גמדים, שנחשוב כמו גמדים. מדינת ישראל היא היום ענק. והחמצן... בכל הנושאים. בכל הנושאים. אנחנו ענק שחושב כמו גמד. מי בונה את התודעה הזאת? כחגבים היינו בעינינו. כחגבים היינו וכן היינו בעינינו. כן, כשאתה בעינינו. מסתכל על עצמך כחגב, אז אתה נתקע. ואתה אתה מהסס, והאויב קולט את זה. אבל כשאתה עולה לירושלים, אתה אומר, אני משאיר פה את האחוזה שלי, ואני מתחבר אל הלב, ואני מביע את הריבונות הרוחנית שלי, אז אף אחד לא חומד את הארץ. כי יודעים שזה הבית שלך. It's my place, איך שאומרים. לא, כמה אנחנו צריכים כאן ככה להחדיר לנו לראש את הדברים האלה. אני אמשיך את הדברים, כן. שמה שהרב דור אומר מאוד מעניין, התודעה פה, ולא רק התודעה, אלא המקום הזה שאתה הולך בירושלים, אתה דורך ברגליים שלך במקומות שהלכו לפני למעלה מ-3,000 שנים. אין עוד ארצות הברית, מה שאתה לא רוצה. אין עוד עם כזה שאתה הולך במקום שהיו פה. וההבטחה שלנו זה ברית האבות שלנו. זה אברהם, יצחק ויעקב, שאגב גם המוסלמים, הנוצרים, כולם מאמינים בזה. ואנחנו הראשונים, הם קוראים לעצמם הברית החדשה, וזה לא נכון. זאת אומרת, זה ברית על גבינו, הם כולם מסכימים שאנחנו, זה שלנו. כל נובע מאיתנו. אנחנו הראשונים. וירושלים, אתם יודעים שאני גר בשכונה, שגרים רבים מעולי אתיופיה, יהודים עולי אתיופיה, דיברנו על זה לא מעט פעמים. הנה, בדיוק עמנואל כותב לנו כאן, רציתי להקריא לך את זה, כי אתה מחובר לקהילה אצלכם ברחובות בעניין הזה. הוא אומר, החג אצלנו של שבועות הוא חג מיוחד מאוד. כן, אז אני רק אשתים את המשפט, אני אדבר על מה שהוא אומר, זה גם בתאריך אחר, תכף אני אתן לכם סקופ. מעניין. זה תאריך אחר, מה שאימנואל אומר. כן. אבל מה שאני רוצה להגיד, שרבים זכרו את ירוסלם, והמעניין הוא אגב באתיופיה, שלא בנו בתים מאבן. לא בנו, רק המסגיד, הבית כנסת הוא בית מאבן. למה לא בונים בתים מאבן? בגלל שבית מאבן זה רק בית המקדש, זה רק ארץ ישראל. וואו. בגלות זה בית מאבן. אתם רואים, אנשים פשוטים, זה זמניות, אבל... זמניות. אני אומר תמיד שהפשטות זה לא... משהו גמדי. הפשטות זה הענק שאתה אומר, זה הדבר הענק הזה. אגב, חג שבועות בעדה האתיופית, הם התחילו, כתוב ממחורת השבת, הם התחילו לספור ספירת העומר ממחורת כל הפסח. כל הפסח זה שבת. אז תוסיפו עוד 7 ימים, מגיעים ל-י"ב סיוון. שאגב, גם הלכתית זה עוד יכול טיפה להסתדר, כי יש לנו תשלומים לחג של 7 ימים כמו חול המועד, אז זה עד י"ב סיוון. כלומר, זה הימים, אנחנו גם לא מתחנון, זה ימים כאלה. ובחג השבועות עצמו, הם נהגו ממש כמו שכתוב בתורה. 3 ימים לפני כן, 3 ימי הגבלה. פרשו מנשותיהם. היום דיברתי עם הקס ככה מהשכונה אצלנו, כי שאלו אותי אתמול, תגיד, באתיופיה, אכלו בשר בחג? בוודאי שאכלו בשר. שחטו כבש. למה? כי זה חג. חג מיוחד, וחג כזה שטובלים בנהר, מגיעים אחר כך מתפעלים וקוראים באורית, קוראים בתורה, במיוחד את פרשת יתרו, הקסים מנהיגים את העניין הזה, אבל המשמעותי ביותר בחג השבועות, שבכלל החגים באתיופיה היו ממש כמו שבת. לא כמו אצלנו, אין בישולים, ממש כמו שבת. כי חג זה 3 הרגלים, רוצים את בית המקדש, ותמיד, תמיד, תמיד מזכירים את ירוסלם, את ירושלים. אגב, הם היו בטוחים, ב-100% שירושלים
קרקע מזהב. כן. אתה מגיע, אתה דורך על קרקע מזהב. רבים שהגיעו לפה התפלו, איך זה יכול להיות? הם צודקים, הקרקע מזהב. אתה צודק, נכון. הקרקע מזהב בירושלים. הקרקע מזהב, אבל בואו, אתם יודעים, ברחבי הארץ חוגגים את חג השבועות, בתי כנסת יש ירק וזה, אולי נספיק לדבר על זה גם אחר כך. אני רוצה רגע שבואו נשמע את הרב זאב קשה, שהוא גם ידידי, חייב לומר, היקר, שאיש של איחוד הצלה, אבל גם רשת הכוללים, אחוות תורה. תראו איך חוגגים אצלם בצורה מיוחדת את החג הזה. רשת הכוללים, אחוות תורה, מפעילים עשרות כוללים בכל רחבי הארץ, לאלפי לומדים, חרדים עובדים במהלך היום ומגיעים כל ערב ללמוד תורה בכוללים. אנחנו יזמנו לימוד משותף בליל שבועות, לימוד אחיד בכל רשת הכוללים שלנו. לצורך זה אחד מראשי הכוללים ערך וכתב חוברת מיוחדת בעניין של מצוות תלמוד תורה, כאשר אנחנו נעשה שיעור זום מיוחד לכל הלומדים בכל הארץ לפני חג השבועות, ולאחר החג יהיה עוד שיעור לסיכום הסוגיה, ואנחנו נערכים עם ערכות כיבוד שאנחנו נשלח לכל החברים בכל רחבי הארץ, וכך אנחנו באחוות תורה נקיים את מצוות לימוד תורה בהידור ובשיתוף לכל החברים בכל הארץ. מתקדמים הרב, גם עם הזום ועם כל האפשרויות, לא מפספסים שום דבר, וגם בתקופה האחרונה, אני אולי אקח את זה למקום אחר של הקורונה. ישבתי לפני, אני יודע, חודש וחצי, חודשיים, שסגרו את בתי הכנסת, יותר כבר, עבר זמן שסגרו את בתי הכנסת, עכשיו פותחים טיפין-טיפין, אבל, ושמעתי מהבתים הסמוכים אליי את שירת לך דודי ואת התפילה, וכל אחד בנוסח שלו אתה שומע ממקום אחר, אדמעות, זה אדמעות היה, אשתי יכולה להעיד, ישבנו והקשבנו, זה פשוט היה מרגש לראות מכל מקום, בת קול. כל בית הפך להיות בית כנסת. כן, פשוט מדהים. עכשיו, זה גם גרם לעוד דבר שכולם התפללו, כי יש כאלה שלא מגיעים בזמן. כן, כולם בזמן, בבית, יש את התפילה בזמן, שעון, הכל. אנחנו בתקופה כזאת, שפתאום לקח אותנו, אני תמיד אוהב להסתכל על הכוס המלאה. וכשאני מסתכל על מה שעברנו בקורונה, שזה גם הוריד את כל אחד קצת לקרקע, והסביר לו איפה הוא חי ומה קורה כאן, ועוד דברים שראינו שאפשר לדבר עליהם מכאן הודעה חדשה, עם סיוע לנזקקים, ועוד המון המון דברים של טוב, של עם ישראל, ודברים כאלה, אבל גם ראינו את העניין הזה של התפילות, ואת ה... קיבלנו זום. קיבלנו זום, שאתה פתאום רואה עם הסיפור הזה עכשיו, הרצאות בענייני תורה, ושיעורים, ורבנים שמשתמשים, מחר יהיה כאן הרב שמואל אליהו, שב בפעם הקודמת שהייתנו באמצעות הזום גם כן, אנחנו מדברים עם הצופים, אז ידענו לקחת גם את הטכנולוגיה הזאת, כמו שהרב אמר קודם, מנסים להוריד לנו, אבל עוד בזכות הטכנולוגיה אפילו אנחנו מתקדמים. אני אומר, קיבלנו זום אין בקורונה. התהליך הזה, הוא יצר איזושהי עצירה ושאלה, לאן הרכבת דוהרת? הרבה אנשים עצרו בשאלות מאוד מאוד משמעותיות בחיים, שהם, אתה טס כל הזמן אתה טס. המדינה היום היא, ברוך השם, רכבות ותחבורה וטיסות. פתאום אתה מגלה את גן עדן שהוא נמצא מתחת לאף. שזה אשתך, שזה הילדים, שזה הדאגה להורים שלך, שזה הדאגה למבנה החברתי, האחריות הקולקטיבית, שפתאום אתה נפגש עם החסד הגדול של צבא הגנה לישראל, שהולך לחלק מזון לכל אדם. ובעיקר, החברה הישראלית פתאום עוצרת, וכל אחד מסתכל פנימה. זום אין לבקשת המהות. רגע, מי אנחנו? לאן אנחנו רצים? פסח, לא ביוון, ולא ביפן, אנחנו פסח, כולנו יכולים להיות במדינת ישראל ולהרגיש הכי טוב שבעולם. ופתאום אנחנו מגלים שהחירות, השמחה, הכל, זה לא תלוי בחוץ. הגן עדן, הנחש תמיד בא ואומר, הגן עדן נמצא בחוץ. צא החוצה, תרוץ, תמהר. הכנסנו הביתה, זום אין, ואני חושב זאת תחנה, התקופה הזאת זאת תחנה אדירה לחג השבועות, שהוא נקרא גם חג הביקורים. שמים עצים, יש כאלה, יש מנהג ששמים עצים, כי אנחנו מתפלים על עצי האילן, אבל בעיקר האדם מגיע לביקורים שלו. הוא מתבקר, הוא מגיע, זה הפרי, לגלות את הנשמה. כן, אחרי ההפסקה, חברים, אנחנו נעסוק בנושא הריבונות, הנושא הזה שגורם למחלוקת. סוף סוף רבים, איזו ריבונות. פעם לא דיברו על זה בכלל, עכשיו איזו ריבונות. זה כבר מריבה טובה. אבל גם בנושא הזה צריך לעשות סדר, עומת, יהיה איתנו כאן בועז העצני מיד אחרי ההפסקה, עוד קפיצה לכותל, ועוד ועוד, מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, בועז האצלי מצטרף אלינו. ערב טוב, חג שמח. עוד מעט אנחנו נראה אם זה חג שמח בעניין הריבונות. עוד מעט אנחנו נעסוק בזה. יש פה דברים... ריבונות זה לא חג, החג שמח. הריבונות זה... ריבונות היא חובה. זה משהו שהוא חובה, אבל השאלה איך עושים את העניין הזה. אנחנו רוצים שרגע שוב לקפוץ לכותל המערבי. הלל ביטון רוזן. כן, בועז, כן, כמובן. כן, מה קורה? נמצאים כאן... נמצאים כאן בכותל, בכותל עדיין מדינת ישראל ועם ישראל עדיין נמצאים פה בריבונות לעת עתה, ונקווה גם שזה יישאר ככה, וגם יהודה ושומרון וגם כלל ארץ ישראל שנבנתה ונקנתה בדם, יזע ודמעות. ואיתנו נמצאים כאן משה ונתן שהגיעו ככה יומיים לפני חג השבועות. ערב טוב. ערב טוב, מה שלומכם? בסדר גמור, בואו ספרו לנו מה מביא אתכם במיוחד דווקא היום, הערב. את האמת, באנו בספונטניות, לפחות אני, רשמו לי בול לכותל, הולכים עכשיו, והכותל קורא לי, אני לא אבוא. יפה מאוד. משה, אתה הגעת לכאן גם עם משפחתך, ילדך. הגעתי עם האישה ועם שתי ילדים שלי, הבת שלי והבן שלי, לקראת חג השבועות. האמת שבאנו בעיקרון לדוד המלך, יש הילולה של דוד המלך בשבועות, ו... תוך כדי נכנסנו גם, קודם כל נתחילים בכותל, המקום הכי קדוש לעם היהודי, והעם היהודי זה, לפני שזה מדינת ישראל, האנשים שחיים פה, העם היהודים, זה עוד לפני מדינת ישראל. ואסור לנו לאבד את הצבעיון היהודי שלנו, וצריך לחזק את היהדות. מה שקורה בתקופות האחרונות, שהרבה מאוד ערוצים מעדיפים להעלל ולצאת נגד הדתיים ונגד היהדות, הם שוכחים דבר נורא פשוט, שהיהדות זה לפני מדינת ישראל. נתן, אתה מסכים עם הדברים פה של משה? מילה במילה, מה שאני חושב. אז אם זה ככה, אז איזה ערוצים אתה בוחר לצפות? אני בוחר לצפות בערוצים שמשדרים יהדות. בדרך כלל אני צופה בערוץ 20, תוך כדי... כדורגל אני רואה, אבל בערוץ 20 אין כדורגל, אבל כשאני רוצה אקטואליה, כשאני רוצה דברים שמחזקים את היהדות, זה ערוץ 20. בלי שום קשר לאקטואליה, יש מדי פעם כל מיני סרטונים, איך לחזק את היהדות, אם זה בר מצווה מה זה מלמדים, אם זה מזוזה, אם זה דברים שאנשים ש... אם אתה שואל אותי, אם אתה תלך היום לתל אביב, לבתי ספר החילוניים, ותגיד לילדים עד גיל 12, מה זה שמה ישראל, כמה שזה יישמע עצוב, אבל אני חושב ש-70-80% מהם לא ידעו מה זה, ומה אתה רוצה מהם. וזה דבר שאסור שזה יקרה. באמת ככה, עם המסר הזה, החיובי הזה, אנחנו נגיד לכם לילה טוב, ותודה רבה שוחחתם איתנו. תודה רבה לכם, שיהיה לכם חג שמח, ובשורות טובות לכל עם ישראל. תודה רבה, נתן. אז בועז, באמת אנחנו כאן מקשיבים לדברים, ואני ככה ברמה האישית מתחבר לכל מילה שיוצאת מהפה של משה. באמת, הגיע הזמן שעם ישראל יחזור ככה לצניעות ולתמימות, ובעיקר למסורת והמורשת היהודית. דווקא כאן, במקום המיוחד הזה, לב מבטחו כן. של עם ישראל והעם היהודי בביתו, כן נעשה בשכל אם נמשיך ונשמור ונחזק את אותם דברים. ואנחנו נפרדים מכם ומחזירים חזרה את השידור אליך, בועז. תודה, תודה, אלל. אתה מתחבר גם לדברים שלו. גם אני, חוץ מהכדורגל, פה מפקיעים גול עם כל תוכנית. אתה פשוט צריך לעקוב, תגיד לו. כל תוכנית יש פה שערים שמפקיעים בניגוד לזה שאין בדיוק כדורגל בישראל. אבל זה לא מתאים לתוכנית הזאת. ולעניין הזה, אלל ביטון רוזן, תודה רבה. אני מתחבר מאוד גם לעניין הזה של הכותל קורא לי, אני לא אבוא. כן, נהדר. זה... אימצתי. מעכשיו אני אשתמש בנושא הזה. אבל החג הזה, חג השבועות מחבר אותנו לתורה, בתורה, לך נתתיה ולזרחה עד עולם. מה קורה לנו? בוא תעשה לנו קצת סדר עם הריבונות, עם המפות. אנחנו שומעים ויכוחים בין ימין לימין. השמאל, כן, ויכוחים צריך לומר הפעם בין ימין לימין. מדויק. ובוא נעשה קצת סדר, מה ימין האמיתי או מה הריבונות האמיתי? כי חלק מהימין, זה שקורא לעצמו ימין חזק, אומר לך נתתיה, מתכוון לארץ ישראל, והוא אומר את זה למכונים פלסטינים, כן? כי ההסכם, תוכנית טראמפ הזאת,
שעטופה בשכבה, סוכריה מורעלת, שעטופה בשכבה דקה מאוד של סוכר של ריבונות, היא תוכנית למסירת 70% מהשטח לערבים, תמורת ריבונות על 30%. זו התוכנית, זאת מהות התוכנית. על פי מה? זאת אומרת, איפה אנחנו רואים את הדברים האלה? כי כולם, יש הסתרות של העניין הזה. קודם כל, יש הסתרות, אבל הרוב לא מוסתר. הרוב מופיע במסמך גדול מאוד שפרסמו את זה בערב מחיאות הכפיים בינואר בוושינגטון, כן? שאף אחד לא טרח לקרוא אותו. זה ארוך, זה באנגלית. אני במקרה אותו לילה לא ישנתי, קראתי את כל הדבר הזה, תרגמתי את זה עם מישהי שהיא משפטנית בינלאומית. ישבנו עד זה וחשכו עיניי, וזה עוד כלום, כי יש עוד דברים מוסתרים. אחד הדברים המוסתרים, למשל, מדברים שמה, נעשה רגע סדר בפרופורציות. היום כל השטח הוא בשליטת ישראל. אגב, אם יש תמונות שאתה רוצה להראות כי הכנו, אז פשוט כן. תגיד מה שנראה ונראה. כן, בואו באמת אולי נקרין את התמונה מספר אחד. כן. יפה. אנחנו רואים משמאל את המצב היום, ומימין, שהוא אגב שחור משחור כתוצאה מאוסלו, ומימין את הקטסטרופה שתוכנית טראמפ מציעה לנו, שהיא מרחיקת לכת בהרבה. יש שם כבישים שחורים, לא רואה איך רואים את זה בבית על המסכים. רואים. כבישים חומים, מעט מאוד, שמובילים אל הנקודות שממוספרות. שטח חום בעיר זה שטח ישראל, המוצע, והשטח הירוק זה שטח של המדינה הפלסטינית, והמספרים זה יישובים שמוגדרים כמובלעות. עכשיו... זאת אומרת, יישובים שלנו שנמצאים בתוך... יישובים שלנו ביהודה ושומרון, 15 יישובים שמוגדרים כמובלעות, מובלעות זאת אומרת, כביש אחד מגיע אליהם, הם מוקפים, אסור להם להתרחב מטר, הם מוקפים בשטח שהוא כולו מדינה פלסטינית. במילים אחרות יפונו בסוף. במילים אחרות, אף אחד לא יבנה שם, אף אחד לא ייתן משכנתה ואף אחד לא ייקח משכנתה. מילים אחרות... הביתה. זה עוד יותר מתוחכם מאריק שרון, שגרר את היהודים בכוח החוצה עם תמונות מאוד מכוערות. פה... יברחו. זה ייפול לבד. במקום להוציא את הדגים מהאקווריום, מוציאים את המים מהאקווריום. הדגים מהר מהר יזדרזו לצל לפני ש... זה לא מוצג לציבור הנתון הזה. תראה, זאת אומרת, התמונה הזאת שאנחנו רואים היא מתוך המפות, נכון? היא מתוך המפות הרשמיות שמפורסמות מאז. אף אחד, אנשים, תראה, לזכותו של עם ישראל, אני חייב להגיד שהמוטיבציה והרצון שיהיה לנו סוף סוף ריבונות על יהודה ושומרון, כל כך חזקים שהשמחה על זה הייתה כל כך גדולה שאנשים לא שמו לב לפרטים. אבל עבדו עליהם, רימו אותם. רימו אותם האנשים של טראמפ, אני לא חושב שטראמפ עצמו היה מעורב בזה, הוא אחראי על זה בכל מקרה, ונתניהו שבמטוס בדרך חזרה אמר, אנחנו עובדים על זה 3 שנים כבר. פשוט רימו את הציבור. עכשיו... יש לי שאלה, בועז. האם במסמך שאתה אומר שתרגמת, מופיעה המילה ריבונות לצד הפלסטיני? כן, מדינה ריבונות פלסטינית. ריבונות סוברנטי, ממש? בטח, בטח, מדינה פלסטינית. לא, מדינה... מה זה מדינה אם לא ריבונות? לא, השאלה אם המילה ריבונות מופיעה שם. לא, ברגע שיש מדינה... מתוך סקרנות. מדינה זה ריבונות. אתה לא יכול... אין הפרדה בין מדינה לריבונות. ריבונות משמעותה מדינה. אין חוכמות. עכשיו, חייבים להגיד שהתנאים שמציבים להם הם דרקוניים. כלומר, בסופו של דבר, כנראה שהם לא הסכימו לתוכנית הזאת מצד אחד. מצד שני, את ה-70% אנחנו נאבד. כי 4 שנים, ה-70% האלה מחכים להם. נמצאות תמונות רק תורתית. כן. אנחנו תכף ניתן דוגמאות okay, למה כן. קורה בכבישים, שזה זווה. 4 שנים, ה-70% האלה מהשטח שלהם, מוקדשים להם, כאילו הקפאת מצב. מה זה הקפאת מצב? שליהודים אסור לבנות. עכשיו, גם לערבים אסור להשתלט על השטח, אבל גם היום הם כבר משתלטים. אז מה, המנהל האזרחי יתחיל לאכוף מה שהיום הוא לא אוכף, כשזה כבר ייחשב כאבוד? ברור לגמרי שזה למעשה נמסר להם, ואנחנו נמצא את עצמנו עם 30%, אולי עם ריבונות, וזהו. אבל רגע לפני שאתה ממשיך, בוא אני אכנס לראש של מה שאומרים לנו. בסדר? אומרים לנו, עכשיו אנחנו יכולים לקבל את זה, בוא ניקח את זה, את הריבונות הזאת,
במילא הערבים לא יקבלו את מה שאנחנו דורשים מהם, הכרה במדינה יהודית, במילא התוכנית הזאת לא תתקיים. אגב, זה לא מה שאני חושב, כי אני חייב לומר את זה בסוגריים, כי חשבו בהתחלה שירדתי מהפסים, אני חייב לומר, בנאום של טראמפ, עוד לפני שראש הממשלה דיבר, שהציג את תוכנית המאה, שמעתי אותו אומר ירושלים. ירושלים. מיד צייצתי, אדוני טראמפ, אדון טראמפ, אתה יכול לחלק את וושינגטון, אל תחלק לנו את ירושלים. הכניסו את ירושלים כבר לסיפור הזה. כבר אז לא הייתם לי הסיפור הזה. חשבו שירדתי מהפסים, אתה לא מבין, ריבונות, לא ריבונות. העניין הוא מה? רק בגלל, היום יש קמפיין אגרסיבי שהחל של מועצה אזורית שומרון, יוצא דגן וחברה, ממש משתוללים ברשת, מתחילים קמפיין רציני של כן ריבונות, לא מדינה פלסטינית. אוקיי, זה לא בבקשה. הולך בנפרד. מה המצב כרגע? תראה. הריבונות שמדברים עליה עכשיו ביולי, איזו היא? מה יש בתוכה? ריבונות שמדברים עליה ביולי היא במסגרת תוכנית טראמפ. כלומר, מדינה פלסטינית, כלומר, אובדן של 70% מהשטח. עכשיו, זה המשחק. הואיל ונכנסת... אבל אם הם לא יקבלו את זה אחר כך, זה לא משהו לא, שאתה... לא, בוא אני אגיד לך. יש כאן הסכם בתוך הסכם. הסכם אחד שמציעים האמריקאים ליעני שלום בינינו לבינם, שזה כולל את כל הפרמטרים שבתוכנית. הסכם שני, שאף אחד לא הכריז עליו בוושינגטון, אלא זה נחשף בדברים של פרידמן במכון של דורי גולד, שהוא אומר, יש פה הסכם בתוך הסכם, שבו ההסכם השני הוא הסכם בין ישראל לארצות הברית, שבו ישראל מתחייבת על ההקפאה של 4 שנים, של השטחי הענק האלה, והואיל והערבים הם לא חלק מההסכם הזה, אם הם מחר יפילו לך את עזריאלי, זה לא יפריע לוויתור הזה, כי הם לא צד להסכם בכלל. כלומר, האמריקאים פה שירינו, הוא אומר, למה עשינו את זה? כי ההתיישבות היהודית שגדלה, הופכת את המדינה הפלסטינית לבלתי רלוונטית. תוך 4 שנים לא יישאר אופציה. כדי לשמר את האופציה הזאת, אנחנו חייבים להקפיא את המצב. עכשיו יש זמן. טוב, אנחנו מיד נמשיך, הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. האופן הפתוח, חזרנו בו, אז בואו נתקדם קצת. בואו רגע נראה מה המשמעויות בשטח. דיברנו על 15 יישובים שהופכים להיות מובלעות, נחנקים. עכשיו בואו נראה למשל את מועצה אזורית שומרון. שימו לב לתמונה העליונה של המצב של היום. יש שם מסדרונות לבנים, שזה שטחי C, שבשליטתנו. שם היו היישובים שעקר שרון בהתנתקות, שלא רק עזה, גם 4 יישובים בצפון השומרון. חומש. היישובים, חומש, סנור, גנים קדים, היישובים האלה, השטח נשאר C, בניגוד לעזה, פה זה נשאר C. אנחנו דורשים כל הזמן לבטל את החוק של ההתנתקות בצפון השומרון ולחזור לשם, כי היישובים היו חוקיים. באה התוכנית הזאת, מוחקת את שטחי ה-C האלה, ויוצרת ולוקחת עוד כמה יישובים, הופכת אותם למובלעות, כלומר נותנת שטח ענק, מצומת הפוח עד הסוף, שזה מדינה פלסטינית, כאשר כביש 60, מה זה כביש 60? כביש באר שבע גליל, שחוצה את יהודה ושומרון לאורך על גב ההר, דרך האבות, שאנחנו קוראים בתנ"ך שאברהם ויצחק ויעקב הלכו משכם לחברון, בית אל, כן? שילה, כל המקומות האלה, זה הציר. זה הכביש הכי קדוש בעולם, קדוש לכל הדתות. מי שהולך להפסיד את הכביש הזה זה היהודים. הצאצאים של אברהם, יצחק ויעקב, של האבות, שזאת דרך האבות. לא נשאר לנו כמעט כלום מזה. היהודים, הרבה כבישים נחסמים ליהודים. בשומרון, כביש 5 בין אריאל למעלה אפרים נחסם. כביש 60 צפונה גמרנו. מצומת רחלים צפונה גמרנו. מאלון מורה ואיתמר, אתה יכול לרדת רק לבקעה, לא לכיוון תל אביב או ירושלים. כלומר, יש פה חנק. הערבים מקבלים בחורה, נסללים להם הכבישים השחורים, שהם האוטוסטרדות נוספות, ולנו נחסמים כבישים, והתנועה שלנו מופנית לשוליים. כי המטרה של התוכנית הזאת, לחנוק את ההתיישבות היהודית. עכשיו, מובלעות נידונו למעשה למוות, בלי להגיד את זה, אבל יש יישובים אחרים שהם כאילו מסופחים, אנחנו רואים את השרבולים הצרים האלה, כן, הריבוניים, שהם חנק, הם למעשה מובלעות. עכשיו,
מירושלים אי אפשר להגיע לאריאל יותר, כן? נחתך כביש 60, אתה מגיע לאופרה וזה תחנה סופית, אחורה פנה, כן? אתה לא יכול מאופרה לנסוע למרכז, אתה לא יכול משם לנסוע, לרדת לבקעה לכביש אלון, כלום. אבל שוב, אני עדיין מנסה להבין, אני רוצה, הרב דרור הרי לשאול אותך בעניין הזה, אנחנו פה מתווכחים, אנחנו נמצאים ערב חג השבועות, אנחנו מדברים על מה שקיבלנו. מה זה קיבלנו? נדרשנו. אנחנו לא קיבלנו את זה כדי לסחור בזה. קיבלנו את זה כדי לשמור, לטפח בשבילנו. יש פה עוד הרבה מסביב בדברים האלה. ואנחנו נמצאים ומתווכחים על ריבונות כזאת או ריבונות אחרת. משהו שהוא כבר שלנו עוד לפני שנולדנו. אני אומר, צריך לקחת את המשפט של ביבי בעבר ולשנות אותו. הוא אמר, ייתנו, יקבלו, לא ייתנו, לא יקבלו. צריך להגיד, לא ייתנו כי לא יקבלו. יש לא לנו... יקבלו, לא יקבלו. לא יקבלו, לא יקבלו. יש לנו בית שלנו. הקרב פה הוא על התודעה. מה בעצם עושים לנו? אין לנו היום אף אויב שבאמת מאתגר אותנו. הריבונות היא שלנו. צריך להכיל אותה. ומנסים להכניס אותנו לדוקטרינות של השמאל, הימין שולט, אבל צורת החשיבה, ארצות הברית שהיא ידידה, אבל היא פה לופתת אותנו בחיבוק של דוב, ובעצם רוצה לקחת אותנו בתודעה אחורה. מה שבועז אומר, הנזק הוא לא רק מבחינה מעשית. הנזק הוא בשימור התודעה, שאתה לא הריבון. שיש פה את הנרטיב הפלסטיני, יש עוד שותף. תמיד תזכור שיש עוד שותף. מה זאת אומרת יש עוד שותף? מישהו חוד נכנס אליך לבית, מתחיל לעשות טרור, לעשות רעש, ואתה אומר, תשמע, יודע מה? תן לי שקט, ואני אתן לך פה 70%. מה זאת אומרת? תצא מהבית. זה הבית שלנו, זאת הארץ שלנו, זה דרך האבות. מי נותן רשות למישהו לסחור בחבלי ארץ? אם יהודי אחד חסר, אם אות אחת בתורה חסרה, אם חבל ארץ אחד חסר, זה נזק לכל הגוף. לא סוחרים בחלקי הארץ שלנו. ואני אומר, אין לנו זכות לומר את זה. אין לנו זכות. קיבלנו את זה במתנה, ויש לנו צו גם לדורות הבאים. אנחנו לא צריכים כל הזמן לחשוב כאן ועכשיו, כאן ועכשיו, ומה נעשה, ומה יהיה. אנחנו חושבים מחשבות ארוכות, ויש לנו אחריות לדורות הבאים. מה יגידו לנו? השקט, הכל טוב, דווקא בזמן שאתה מגיע לעמדה, ניצחנו בששת הימים, ניצחנו ביום הכיפורים, ניצחנו את הטרור. דווקא עכשיו, שאתה ריבון, שאתה שולט, שאתה מעצמה, דווקא ברגע הזה שאתה מגיע להר, אתה מוריד את הראש. מיכאל, כשאתה מסתכל על התוכנית הזאת שעומדת לצאת החוצה, אני אומר, אני מביא את הדעה של, בוא נגיד, חצי מהימין, 60%, אין לנו מספרים, אבל קחו עכשיו מה שאתם יכולים לקבל, אחר כך נשבור את הראש. לא אומרים את זה כשלב א' או שלב ב', אבל אומרים, ערבים במילא לא יקבלו אחר כך. אז בוא, כמו שאמרת, 48, זה, אתה יודע, בוא ניקח. אני מנגד באים ואומרים, כמו בועז והרבה אחרים, וגם בצדק צריך לומר, שאלה לא, אתם לוקחים את זה עכשיו, זה חלק מהסכם, שאתם אומרים מראש, זה אנחנו לקחנו, וזהו. והיתר מבוטל. אגב, הדעה שלי פה הרבה יותר נרחבת, בעניין עומת אני אומר. כן. תראה, אני לא רוצה להגן על ההסכם הזה, ולו בגלל הסיבות שמדבר עליהם בועז. זאת אומרת, בעיניי, הציווי העליון זה ארץ ישראל, שהכל צריך להיגזר ממנו, לא להפך. לא בגלל שיש שם ערבים, אז אנחנו ניסוג ולהפך. להפך, הציווי העליון הוא ארץ ישראל, ומה שאנחנו נעשה צריך להיגזר מזה. אבל אני רוצה להיות פה פרשן, להסביר לפי דעתי, מה בעצם הוביל את נתניהו בעניין הזה. ויש פה איזושהי מילה או משפט מסוים שרבים אולי לא שמעו, ואני רוצה להזכיר לבועז סיור שעשינו ביחד, סיור החמים שהוא ארגן, שעשינו בשומרון, וזה היה ביום היסטורי במרכאות כפולות, כי בערבו של אותו יום נחטפו שלושת הנערים. בימים שלפני זה הופיע נתניהו בכמה פגישות בוועדות הכנסת, והמסר שהולך משם, וזה מה שמנחה אותו, זה כבר כמה שנים. מקסימום שטח, מינימום אוכלוסייה ערבית. זאת אומרת, זה הגישה שלו, שזה... אבל לפי המפות זה לא מה שאנחנו רואים. לא, אבל קודם כל זה העיקרון, אחר כך בוא נראה את זה. ומה הוא עושה? הוא רוצה להשאיר מה שקוראים באנגלית legacy. הוא רוצה לרשום את עצמו בהיסטוריה. מורשת, כן, בסדר. כמי שחיפך... עכשיו, לכן
הוא כל כך התעקש, ואני לא יודע אם אמרתי לך, אני חושב שאמרתי לך, עוד כשדיברו האם הוא מתמרן לבחירות מספר 4 או לא, אני אמרתי, לא, הוא רוצה את גנץ ואת מפלגת העבודה. אני אומר לך, שאם הוא היה יכול ללכת לבחירות, הוא היה ללכת לבחירות. לא, סליחה, אני יודע. אבל אני יודע. אני אסביר לך למה. משום שבעיניו, ללכת למהלך היסטורי כזה, הוא יכול רק... מיכל היקר, ההסבר לא התקבל, אני פשוט יודע. תן לי להשלים את המשפט. רק אם המרכז-שמאל איתו, מה שנקרא קונצנזוס רחב, לכן הוא עושה ולכן הוא גם נותן פחות ממה שאנחנו... אם כל הגוש היה איתו, היינו הולכים לבחירות. זה רק שהם לא יודעים, זה סיפור אחר. אני רוצה רגע, שנייה, לפני הרב אבי, אני רוצה שנייה... אני מסתכל על זה אחרת. אני מסתכל על הבעייתיות. שאנחנו כאן במדינה החזקה, הענקית, כמו שהרב דרור אמר כאן, במדינה הזאת שיודעת הכל לעשות, על פי פרסומים זרים, עושה לאיראנים ככה, אל תתחילו איתנו, כל מה שקורה שם, יודעים לעשות פה הכל. אנחנו צריכים שאיזה, סליחו לי על המילה, שאני אומר את זה בשבועות, איזה פקקטה פרידמן, יגיד לנו מה לעשות? אז מחר יבוא תאום אובמה אחר, הרי לפי... הקורונה בארצות הברית, אני בכלל לא בטוח שטראמפ ימשיך שם, אז אין לנו עכשיו אבא ויבוא מישהו אחר, ונגיד שהעברנו ריבונות כזאת או אחרת, יגיד, או, לא מתאים לי, תפרקו. זה יכול להיות אותו דבר הרי, יכול, בדיוק כמו שבנו את השגרירות, יכולים להוריד את השגרירות. מה אנחנו כאלה אידיוטים וגמדים, שאנחנו צריכים להיות כוכב בדגל האמריקאי, עוד איזה כוכב קטן שם, כדי שיגידו לנו מה לעשות, מה אנחנו מדינה אמריקאית? אגיד לך שני דברים. קודם כל, החטא הגדול של התוכנית הזאת, שהטעות היא 180 מעלות. יש לך היום רשות פלסטינית שמוחזקת באופן מלאכותי על ידינו. במקום לעשות פו ולהפיל אותה ולחסל את הנרטיב הפלסטיני הזה, שיבוא 10 ביידנים, לא יוכלו להוציא אותם מהקבר את האישות הזאת, כן? אז אנחנו מעמידים אותה על הרגליים. וביבי מחזיק אותם בהנשמה מלאכותית, עכשיו נתן להם 800 מיליון שקל. כן? ועצר את החיתוך של הכספים שהם מעבירים לטרור. כן? זה לא יאומן. מדינת ישראל מממנת את רוצחיה. כן? לומר, במקום לחסל אותם, אז אנחנו ממיתים אותם. טוב, פה אנחנו בורחים קצת מהריבונות. שתיים, האמריקאים, כשבגין סיפח את רמת הגולן, הוא לא שאל את האמריקאים. וזה היה נגד האמריקאים. ולא היה במסגרת תוכנית אמריקאית. הוא פשוט מאוד עשה את זה. טוב. שלושה חודשים עצרו לנו אספקה מטוסים, ונגמר הסיפור. אז הם לא הכירו בריבונות, אז מה? אז עכשיו הוא הכיר, בא טראמפ, הכיר בריבונות. אז אם אנחנו נספח בלי לשאול אותם, ובלי לוותר, אז בעוד 20 שנה יבוא נשיא שיכיר. טוב, אנחנו נצטרך עוד לשבת איתך פה ולדבר על זה. זה סיפור עמוק וארוך. שרוב עם ישראל לא מבין בו ולא מכיר אותו. הוא שומע את המילה ריבונות, עושה יש, כאילו יפקו עכשיו איזה גול במגרש. הגיע הזמן להסביר, מה אומר? כן, חייבים להסביר את הדברים האלו ולהבין. יש, שוב אני אומר, ויכוחים לשם, לכאן, הוויכוחים הם מימין. הם מימין, הם לא ויכוחים משמאל. גם בתוך יהודה ושומרון, ראשי מועצת ישע, חלק כך, חלק אחרת, צריך באמת לעשות סדר. תלוי אם אתה בעומק השטח או בשוליים. כן, אין לנו זמן לזה, נעשה לזה סדר. אני רוצה רגע עוד, לחזור רגע לשבועות בדקות שנותרו לנו, לראות את הרב חן שריד מישיבת רמת גן. רן, סליחה, רן, הרב רן, שריד. הנה הסרטון. התורה בהר סיני ניתנה בשירים וריקודים. אנחנו בישיבת רמת גן, ישיבת ההסדר החסידית, תלמידי הישיבה אחרי הארוחה, יושבים וקוראים את התיקון של ליל שבועות, וכל 20 דקות חבורה שלמה קמה ורוקדת מתוך שמחה שירים על אהבת התורה ואהבת ישראל, ואז שוב קוראים את התיקון אחרי 20 דקות, שוב ריקודים ושוב שירה. השיא מגיע באשמורת הבוקר, כאשר כולם מכינים את עצמם לתפילה מתוך השיר עודה לשם, לבב חוקר, ברן יחד, כוכבי בוקר, וככה מקבלים את שעת קבלת התורה, שעת השמורת הבוקר. שיהיה חג, שמחת, תורה, שבועות, שמח לכולם. רב אבי, אנחנו שומעים, בבתי כנסת יש את הירוק, כל הזמן ירק, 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 מאן זה מגיע? תראה, באופן עקרוני, הר סיני שהוא קיבל את התורה, פשוט התקשט כולו. אבל זה לא רק הר סיני, זה גם אנחנו. למעשה, דיברנו קצת, הזכרנו פה על הקורונה,
באופן אישי יצא לי לערוך לא מעט חופות בזמן הקורונה, ומדי פעם שככה הייתי מסיים את החופות האלה, הייתי אומר, וואו, איזה, כמו שהוזכר פה, הרב דור הזכיר, זום אין, איזה זום אין, כאילו במקום לחשוב על די-ג'יי, על 600 אנשים, על כינוח, פתאום חושבים על החתן והקלה, הם עצמם מסתכלים על החתונה ורואים בזה משמעות, והם הסכימו איתי בדבר הזה. ולכן אני אומר שהאר הזה הוא מתקשט, ובעצם כולנו מתקשטים, למה? כי כשיצאנו ממצרים, זה היה בבחינת האירוסים. עוד זה לא היה, עוד לא היינו בשלים. מתי אנחנו מבושלים, מה שנקרא? יש את הביקורים בזמן מתן תורה, ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו. זאת החתונה שלנו. אנחנו הולכים השבוע להתחתן, להתחתן עם הקדוש ברוך הוא. וכן, אני אומר, כן, חצי משפט על מה שנאמר פה. אנחנו רוצים ריבונות, בואו נסתכל על ההיסטוריה. לאורך כל ההיסטוריה היהודית, שעם ישראל שלט, אז הגויים ראו בזה את הדבר הנכון. ושאנחנו גמגמנו, אז הם ניסו כל הזמן, כמו שאמרת, ללטף אותנו כביכול. אנחנו צריכים ללכת עם האמת שלנו, כי זאת אמת טבעית, זה כמו הדבורה. הדבורה, אף אחד לא מלמד אותה איך לטוות את ה... איך היא עושה את ה... כל מה שהיא עושה, אף אחד לא מלמד אותה. זה פשוט טבעי לה. גם אנחנו, עם ישראל, זה כל כך טבעי לנו, התורה, עם ישראל, ארץ ישראל, הריבונות, זה טבעי. תלכו לעם, תיקחו מיקרופון, תשאלו את העם, כולם יגידו, ברור, כל ארץ ישראל עד דמשק, עד עיראק, זה הארץ שלנו. אף אחד לא ייקח מאיתנו. על החתונה. כן, בחצי מילה. על החתונה. יש פירוש נהדר של אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, שהוא מסביר למה קפה הר כגיגית, מה שאמרת קודם. כי יש הלכה שאומרת שמי שאונס נערה מאורסה, לא יכול לעזוב אותה לעולם, נכון או לא? כן. כבוד הרב. זה הלכה, המקרה היחידי, שבו אדם חייב להתחתן עם מישהי, והוא לא יכול להתגרש ממנה לעולם, כמו נישואים קתולים, להבדיל אלף הבדלות, זה מקרה של אונס נערה מאורסה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני כופה עליכם הר כגיגית, כדי שלעולם לא אוכל להתגרש מכם. זה הסיפור של הקופה הר כגיגית. מדהים. הרב דרור הרי, תודה רבה. חג שמח שיהיה. חג שמח. מיכאל מימון, תודה רבה. בועז העצני, המשיך לשמור על ארצנו, ולעשות סיורים נפלאים בשומרון. ממליץ לכולם סיור בשומרון. קצת מקורות. עומדים בתנך, פותחים, קוראים. אבל על הזמן. ורואים. ספר העתיק בעולם כתוב בדיוק מה, איפה אנחנו ומה אנחנו. הרב אבישייש, תודה רבה. תודה רבה גם לכם, צופנו היקרים. אנחנו מחר נהיה כאן עם תוכנית מיוחדת לשבועות, עם רב שמואל אליהו, שאלות שלכם מהבית, ענייני הלכה ועוד ועוד. יהיה תוכנית מרתקת כרגיל. עד כאן מהאולפן הפתוח בערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, שלמה, לנצח. לילה טוב.